ברוכים הבאים לשרשרת יזמות בערוץ סיפור 555, ואני שמחה לארח היום את עינת ליבי כהן, ועם הנושא, נושא ממש מעניין היום, כטכנולוגיה נוגעת ברגש, יזמות שמתחילה מבפנים. ובשלב הראשון אני רוצה לתת לעינת קודם כל להציג את עצמה, במה היא עוסקת, מה היא עושה. אז איזה כיף להיות כאן. אני עינת ליבי כהן, ואני עושה כל מיני דברים. אני חושבת שבגלל זה אולי אני גם בשרשרת הזאת. יש לי עסק שנקרא בוטים עם נשמה, ששם אני נותנת שירותים לעסקים, ואני גם אוהבת ליזום כל מיני מיזמים שונים, אם זה מיזמים חברתיים, מיזמים אישיים, ובעצם היום אנחנו נראה לי נדבר על זה, על איך בעצם עושים יזמות שמחוברת ללב. מהמם. אז אני רוצה, בואי נתחיל קודם בנקודה הכי ראשונית, ואני רוצה שתספרי לי, תתחילי ממש בסיפור שלך, למה בעצם אנחנו נמצאות פה עכשיו, ואת זאת שמדברת על יזמות. אני יכולה לדבר מהנקודת מבט שלי, שמבחינתי את היזמת האולטימטיבית שיצא לי להכיר בחיים, ואני רוצה לתת לך את השרביט, פשוט לדבר על זה. אמ, אז אני חושבת יש לי הרבה רעיונות כל הזמן. הראש שלי לא מפסיק לחשוב, וכל פעם שאני שומעת משהו וזה, זה ישר מקפיץ לי, אפשר לעשות את זה ככה, אפשר לעשות משהו כזה. ולאורך החיים שלי, אני חושבת שזה התחיל יותר מגיל מבוגר, כאילו מגיל 24 כזה, אחרי שככה השתחררתי מהצבא, ו... והתחלתי לעבוד במקצוע שלי של מחשבים, ואז אבל כל הזמן היה לי מה אני עושה עוד, כל פעם למדתי ועשיתי עוד דברים תוך כדי, וכאילו אני לא מכירה את עצמי בשקט, כאילו כל הזמן אני באיזושהי עשייה. ואם זה ללמוד כל מיני דברים, לתחומים ולעשות כל מיני פרויקטים בכל מיני תחומים. כשאני גרה במושב בורגתה, כשעברנו למושב, מיד הצטרפתי לוועדת איכות סביבה, כדי לעזור להטמיע את כל הנושא של פחים ירוקים, מחזור ועוד כל מיני דברים כאלה. איכשהו אני תמיד מוצאת את עצמי בכל מיני נקודות כאלה של חשובות לי, איך אני עוזרת לקדם את הדברים האלה, גם במרחב החברתי וגם לעצמי. מהמם. אז אני רוצה בואי נתייחס רגע לנקודה שבה את יוצרת יוזמות, לא רק בקטע הקהילתי, אלא איך את לוקחת את הרעיונות שיש לך בראש ומביאה אותם לידי מימוש, כי אחד הדברים שבעיניי מדהימים אצלך, זה שאת כל הזמן מייצרת דברים, אבל זה לא רק רעיונות שנשארים לך בראש, אלא את מביאה אותם לידי ביטוי ואת פועלת איתם, את עושה איתם. וזה משהו שאני חושבת שיכול להיות נכס אדיר לאנשים ללמוד ממך, איך את עושה את זה. אז אני אשמח שתספרי לנו יותר. אוקיי, בוא ניקח לדוגמה יוזמה של לפני שנה, שנתיים, עלה לי רצון להפיק מופע, אוקיי? להעלות מופע אישי שלי, וזה משהו לא עשיתי לפני כן, ואיך בעצם ניגשים לזה. אז קודם כל, לקבל את ההחלטה הזאת. אוקיי? הדבר הראשון זה ולהחליט שאני הולכת על זה. עכשיו, כמו שאמרתי, יש לי הרבה רעיונות, אז למה דווקא ללכת על הרעיון הזה? אוקיי? כי הרעיון הזה, הייתה שם עבורי איזושהי קריאה פנימית שחזרה וחזרה וחזרה. זה כאילו לא בא לי רק ביום אחד, קמתי והחלטתי, זה חזר על עצמו. איזה כמה ימים, איזה ככה שבועיים, והבנתי שיש כאן משהו שהוא רוצה לצאת החוצה. אני רוצה רגע לעצור אותך. אוקיי. כשאת אומרת, הייתה לי קריאה פנימית, את יכולה להסביר מה זה אומר, איך את יודעת
מה זה הקריאה הפנימית הזאת? זה משהו שהוא, כאילו אם אני שואלת את עצמי את השאלה, האם באמת, למה את רוצה לעשות את זה? האמת שלמה לא כל כך ידעתי, אבל האם את רוצה לעשות את זה? האם את מתלהבת? האם את מתרגשת? ועלה לי כל הזמן תשובה, התשובה כן. זה כי לפעמים יש דברים שככה רעיונות שאני ממש מתלהבת כשאני חושבת עליהם, ואז שעה אחרי או יום אחרי אני שואלת את עצמי, כאילו את השאלה הזאת, האם זה מלהיב אותי, מרגש אותי, והתשובה היא, כאילו, לא, מה חשבתי לעצמי, כאילו, בכלל, אוקיי? אז כשיש משהו שהוא חוזר וקורה, זה מבחינתי איזושהי קריאת לב כזאת פנימית. אז זה... מעניין. אז את אומרת שבעצם